מתקופות קדומות, יש פה אתרים ארכיאולוגיים החל מהתקופה הנאוליתית והקלקוליתית והנבטים, הרבה נבטים ולא כל כך שמים לב לזה, ומה שאנחנו נמצאים פה, המצד שאנחנו קוראים לו המצד הרומי. למה המצד הרומי? כי א', הוא במבנה של אותם המצדים, ב', נמצאה פה כתובת, תכף נדבר עליה. במקום, למקום, לאתר הזה הגיעו חוקרים כבר בסוף המאה ה-19, בראשית המאה ה-20, ורובם לא זיהו את המקום הזה, כי הוא היה כולו מכוסה, ראו רק כאלה גבעות, הכל היה מכוסה. הראשון שזיהה שיש פה משהו רומי עתיק, זה היה ידידנו לורנס איש הרב, וזיהה את החרסים ואמר, זה מצד רומי, והגדיר אותו פחות או יותר, וזאב משל עשה פה חפירה וגילה פה הרבה יותר ממה שאנחנו יודעים. הוא דומה למצדים נוספים שהרומים בנו. לימים, אחרי החפירות הראשונות, נתגלתה פה כתובת באקראי, כמו הרבה דברים שקורים, ואז נתגלתה פה אבן ראשה שהייתה מהממצאים החשובים ביותר שהתגלו במרחב הזה, כתובת דיוקלטיאנוס. כשפענח אותו, עליו השלום ישראל רול, נאמר שם, לשלום הנצחי, דיוקלטיאנוס אוגוסטוס, מקסימיאנוס אוגוסטוס, קונסטנטינוס ומקסימיאנוס, קיסרים אצילים, את האגף עם השאר הקימו בהשגחתו של פריסקוס, הנציב של פרובינקציה סוריו-פלסטינה. כלומר, שזה רומי אמיתי ושהיו פה קצינים רומיים ולא חיל שכירים, אנחנו יודעים מבית מרחץ רומי שהתגלה פה סמוך, ואם יש בית מרחץ, כנראה שיש מים. בתיאורים של החוקרים של ראשית המאה ועשרים, נאמר שפה בחזית התלולית הזו, זו הייתה תלולית, הייתה נוקטה עותומנית, טורקית. ועל זה דיווחו גם על מבנה של לבנים ובוץ, וגם על סוכה, חיל משמר שהקים רושדי, שליט עקבה, וזה הייתה משטרה טורקית של חיל משמר, גמלים בדואים נסו ורחבו וכו' וכו' עם חיילים טורקים בשנות ה-30, כנראה בין 33-36, הבריטים בנו יחידת מבנה, שזה המבנה הזה, המשטרה הבריטית, לחיל הרוכבים שלהם. מה שאתם רואים היום זה מבנה שעבר שחזוק, למה הייתה חשש למפולת ואז שחזקו אותו. המעניין ביותר הייתה איזה אבן שעליה הייתה כתובת מ-1590 בערבית. בכל מקרה המבנה הזה נבנה בסוף בשנות ה-30, בין 33-36. הוותיקי יוטבטה לא קוראים לזה המשטרה הבריטית, קוראים לזה המשטרה הטורקית. אף אחד לא יודע, ולך תוציא את זה מהם היום שיקראו לזה המשטרה הבריטית.